טוב, אז שלום לכולם. אני קצת מתרגשת להיות כאן. אני אסביר על המחקר שלי. המחקר שלי הוא בעצם מתעסק ב-identify travel and access most of the main activity using classification methods. אני שירה מהפקולטה להנדסת נתונים, ומי שמנחה אותי זה פרופסור שלמה בכור ודוקטור אביגיל פרדמן. אז בעצם, מה אנחנו מנסים לעשות פה? המוטיבציה שלנו היא בעצם לשלב את העניין של הוגנות ונגישות בתוך מערכת התחבורה. הוגנות ונגישות זה בעצם איזשהו עיקרון שהוא בא לפתור בעיה, איזשהו חוסר בנגישות עבור קבוצה או אנשים מסוימים, ולשפר להם את זה במונחים סוציו-אקונומיים. בשביל לעשות זאת, מה שאנחנו רוצים לעשות זה לחקור את הפקטורים, את המאפיינים המרכזיים שמשפיעים על אנשים כשהם מקבלים החלטה באיזה אמצעי לנסוע. אז הרקע שלנו, מה שקיים עד כה בספרות, זה בעצם שלחיזוי אמצעי נסיעה השתמשו במודלים שהם יותר מסורתיים, כמו מודלים של בחירה, של בחירה בגידה, שציין שאלת קודם. ובעצם היום, בעקבות כל הפיתוח של הדאטה סיינס וה-AI, משתמשים גם במודלים מבוססי נתונים במערכת התחבורה. אז הרעיון של המחקר שלנו הוא לשלב בעצם את המודלים של למידת מכונה קלאסית ובעיות קלסיפיקציה, בשביל בעצם לאפיין ולפרש את הפקטורים המרכזיים בבחירת אמצעי הנסיעה. אז יש לנו שתי מטרות במחקר. המטרה הראשונה זה בעצם לחקור מודלים שונים של קלסיפיקציה, על מנת בעצם לאפיין את המודלים הכי חשובים, את הפקטורים המרכזיים שהשפיעו על אנשים לבחור את אמצעי הנסיעה, והדבר השני זה לבחון מדיניות. לבחון מדיניות ויישום של המדיניות אחר כך בחיים האמיתיים. כרגע מה שאנחנו נתמקד בו בשלב הזה של המחקר, זה בשלב הזה של המצגת, זה בעצם במטרה הראשונה, שזה כל הנושא של הדאטה סיינס. אז מה עשינו? המתודולוגיה. קודם כל, כמו בכל פרויקט של דאטה סיינס קלאסי, אנחנו אספנו נתונים וניתחנו אותם, עבדנו עליהם קצת בשביל, עשינו להם איזשהו pre-processing על מנת להכניס אותם למודלים השונים. יישמנו מודלים שונים של קלסיפיקציה, מודלים מאוד מוכרים. בחרנו ליישם דווקא מודלים שהם ניתנים לפירוש, על מנת שנוכל מתוך זה לגזור את המאפיינים החשובים. השתמשנו במודלים של היצע החלטה, random forest, XGBoost, שבעצם השניים האחרונים שאמרתי זה שכלול של היצע החלטה. וגם רצינו לבחון רשת נוירונים, אז בחרנו רשת נוירונים שהיא נקראת מולטי-לייר פרספקטרון. בסוף מה שעשינו זה רצינו להגיע לדיוק מאוד גבוה, אז כיווננו את המודלים וראינו את החיזוי, מתוך החיזוי, אחרי שהגענו לתוצאות שהם סיפקו אותנו, בעצם בחרנו את הפיצ'רים המרכזיים שהשפיעו על כל המודל. אז אני אציג עכשיו את, בקצרה את ארבעה מודלי קלסיפיקציה שהשתמשנו בהם, את ההבדלים ביניהם. אז כמו שאמרתי, בחרנו במודלים שהם ניתנים לפרשנות, שהם לא מבחינת קופסה שחורה, כדי שנבין איך קיבלנו את ההחלטה. אז בעצם המודל אולי הכי בסיסי שהשתמשנו בו זה יצא החלטה. יצא החלטה זה בעצם איזשהו מודל שהוא מייצר לי עץ ממש, והעץ הוא בנוי על סמך קריטריוני החלטה שהם נבנים באופן רקורסיבי, זאת אומרת בכל שלב, בכל צומת בעצם אנחנו מפצלים אותם לשני קריטריונים, לשני ענפים בדרך כלל, בצורה רקורסיבית, והתבסס על הפיצ'רים, על הערכים של הפיצ'רים, ואנחנו רוצים, המטרה היא בעצם למקסם את ההפרדה בין המחלקות. התהליך ממשיך עד שאנחנו מגיעים להלין, כשבהלין מה שאמור להיות זה בעצם המחלקות השונות, ואנחנו נרצה שהלין יהיו כמה שיותר תיאורים, שיהיה בהם דוגמאות ממחלקה אחת. הוא מאוד ניתן לפירוש בגלל שאנחנו יכולים לראות את ההחלטה שהיא נקבעה בעצם, יש לנו את מסלול ההחלטה שאנחנו רואים מה קרה בדרך מהשורש של העץ ועד להלין. ככה, זה דוגמה לאיזשהו עץ החלטה. הדבר הבא שאנחנו עושים, זה כמו שאמרתי, זה שכלול של היצע החלטה. היצע החלטה, הבעיה שלהם שהם לוקים באוברפיטינג, בהתאמת יתר למודל, הנתונים שהכנסנו. אז אנחנו רוצים להשתמש בשיטה שהיא קצת יותר מתקדמת, אחת מהן זה רנדום פורסט, שזה בעצם סוג של שיטה שנקראת אנסמבל. אנסמבל זה שיטה שמשלבת כמה מודלים, כמה לומדים חדשים, במקרה הזה היצע החלטה, ומערבת, כאילו מאחדת אותם לידי מודל אחד חזק.
אז זה מה שאנחנו עושים פה, אנחנו בעצם בונים את זה החלטה, כל עץ החלטה, אני רגע אבוא לדוגמה, אז אפשר לראות את זה כאן, כל עץ החלטה נבנה על בעצם, על תת, על תת, כאילו חלק מהדאטה שנבחר באופן רנדומלי, בשיטה שנקראת בגין, וגם חלק מהפיצ'רים, לא כל הפיצ'רים נמצאים בכל העצים, בסוף מה שקורה זה שאנחנו לוקחים את כל התוצאות של העצים, תוצאות הקלסיפיקציה, וקובעים מה יהיה התוצאה של הקלסיפיקציה של כל היער, לפי שיטת וואוטים, מי שהצביעו לו הכי הרבה פעמים, הוא זה, זאת הקלסיפיקציה שתיבחר. השיטה הבאה זה עוד יותר, קצת התקדמנו עוד יותר, ל-XGBoost, זה אלגוריתם שהוא גם בנוי מאנסמבל של עצים, ההבדל הוא שלעומת יער רנדומי, שהוא בעצם משלם כאילו רנדומיזציה על הנתונים, מה שהוא עושה, ה-XGBoost, הוא עושה אנסמבלים בשיטה איטרטיבית, זאת אומרת, הוא לוקח את העצים והוא בונה עץ ואז הוא רואה איזה דוגמאות סיבקתי לא נכון ואותם הוא נותן להם משקל יותר גבוה באיטרציה הבאה ובעץ הבא עד שהוא בעצם מגיע לדיוק מספיק טוב. למה זה גם נקרא כאילו אקסטרים גרדיאנט בוסטינג? כי הוא משתמש בשיטה של גרדיאנט בשביל גרדיאנט דיסנט, לפתור את הלוס, בדומה ממש לרשתות נוירונים. החיסרון שלו זה שהוא לא תמיד ניתן לפרשנות כי הוא קצת יותר מורכב, הוא עובד כאילו בשיטה מקבילית. זה החיסרון. ככה זה נראה באמת, כאילו אנחנו מקבלים את הדאטה המקורי, אנחנו מסווגים מה שיוצא טוב, אנחנו לא נוגעים בו, ודוגמאות שיוצאות לא טוב, אנחנו בעצם מביאים להם משקל יותר גבוה באיטרציה הבאה, בעץ הבא וכן הלאה. הדבר האחרון, ניסינו לבחון גם רשת נוירונים, אז לקחנו רשת נוירונים מלאכותית, נוירון בסיסית, בעצם MLP, שהיא גם מכילה מספר שכבות, יש לנו שכבת האינפוט, הנוירונים בשכבת האינפוט עוברים איזושהי פונקציית אקטיבציה ועוברים לשכבות, לשכבות ביניים, לאינטרנט, ובסוף יוצא אאוטפוט בשכבה האחרונה, כשמספר הנוירונים באאוטפוט זה כמספר המחלקות שיש לנו בבעיית הסיווג, וכל אחד שם מכילה הסתברות לאותה מחלקה לצאת, כשבסוף נבחר את מה שיצא עם ההסתברות הגבוהה ביותר. אז אני חוזרת לנתונים שלנו, מאיפה הבאנו את הנתונים? אז הנתונים בעצם מסקר הרגלי נסיעה של משקי בית שנערך במטרופולין של תל אביב, בין השנים 2016 ל-2017, נאסף מידע מלמעלה מ-13,500 משקי בית ולמעלה מ-39,000 בני בית, ובערך 333,000 נסיעות. זה כולל נתונים דמוגרפיים כמו גיל, מגדר, מצב תעסוקתי, ואנחנו הוספנו והשארנו את זה עם כל מיני משתנים שהם משתנים דמוגרפיים כמו תעסוקה ואוכלוסייה. בסוף, מה שאנחנו גזרנו אחרי ניתוח מזה, זה הגענו ל-82,500 רשומות של סיורים. איתם השתמשנו וניתחנו. אז מה עשינו לפני שאנחנו רגע מסתכלים על ההתפלגות פה? מה שעשינו היה זה, אנחנו מדברים על בעיית קלסיפיקציה, אנחנו רוצים לחזור לאיזה קלאס, באיזה מוד, אותו בן אדם, אותו סיור נבחר. אז מה שלקחנו זה לקחנו את כל הנתונים ולקחנו את המאפיין של אמצעי הנסיעה ושמנו אותו כווקטור המטרה והוצאנו אותו מתוך הנתונים. אנחנו רוצים על סמך הנתונים לחזור איזה מחלקה בעצם הבן אדם, הסיור הזה יגיע אליה ואז אנחנו, כדי שנוכל לשחזר את זה, אם יגיע סיור ללא אמצעי נסיעה, נדע איזה אמצעי נסיעה הוא יבחר. אז בעצם אפשר לראות את מה שאנחנו רוצים לחזות, את השש מחלקות השונות. מה שרואים פה בבירור, שרוב האנשים בוחרים לנסוע ברכב פרטי, בין אם זה כנהג יחיד ובין אם זה כנוסע ברכב. ואפשר לראות את המצב העקום של התחבורה הציבורית, שרק 13% מהאנשים בוחרים להשתמש בתחבורה ציבורית. נתון מאוד הגיוני להתחשב למשל תנועת הרכבות שהייתה היום בבוקר. אז בעצם, לפני שאני אראה את התוצאות של המודלים, אז אני רק אספר באיזה שיטות בעצם בחנו את טיב המודלים. אז זה שיטות מוכרות בעצם לסיווג, שיטות לגורמי סיווג, אז בעצם המדד הכי מוכר לכולם כנראה זה הדיוק, זה אקיורסי, זה אומר שאני לוקחת את כל הדוגמאות שחזיתי כנכון, בין אם זה דוגמאות שחזיתי כשלילי וזה נכון, או חזיתי חיובי וזה נכון, חלקי סך כל הדוגמאות.
הפרסיז'ן זה איזשהו מדד שגם אני בודקת נכונות, אני רוצה לבדוק מתוך כל הדוגמאות שאני אמרתי שהן נכונות, שהן פוזיטיב, כמה באמת חזיתי נכון, והריקול מתוך כל הדוגמאות שהן באמת נכונות, כמה אני חזיתי נכון. מה שעשינו, גם המדד האחרון, זה F1 score, שזה מדד של ממוצע הורמוני בין הפרסיז'ן לריקול. טוב, אז פה בעצם אנחנו רואים את התוצאות של הפרדיקציות של המודלים, באיזה אחוז דיוק כל מודל חוזה, אז כמו שאמרתי, זה גם מתכתב עם התיאוריה, האם קיבוץ והרנדום פורס עולים יותר טוב מהדיסיז'ן טרי, כי הם בעצם שיפור שלהם, הם מגיעים לאקיורסי של 90% בערך, כשהדיסיז'ן טרי מגיע ל-80%, המדדי הדיסיז'ן והריקול הם די דומים, ה-MLP הגיע לדיוק קצת יותר נמוך, הסיבה היא שגם לא עבדנו עליו, עוד לא סיימנו לכוונן שם את ה-IP פרמטר, שזה דורש עוד איזושהי אקסטרה עבודה. אבל מה שמעניין אותנו יותר זה לראות מה הדורמים, מה המאפיינים שהשפיעו על כל, בעצם בכל מודל, מה היו המאפיינים המרכזיים שנתנו כאילו את הטון לקביעת המודל. אז אפשר לראות שלקחנו את שלושה שיצאות טובים, ובעמודות יש את הפיצ'רים המרכזיים שיצאו הכי חשובים בכל מודל, בעצם מה שיצא זה רישיון רכב, מרחק נסיעה ומספר רכבים במשק הבית, הם יצאו פחות או יותר במקומות הראשונים בכל המודלים. אפשר לראות שהרנדום פורסט והדיסיז'ן טרי יחסית מתכתבים במיקומים שלהם, כי הם גם די דומים גם בשיטה שהם עובדים. ומה שעוד יצא מעניין גם שנסיעה משותפת בתוך משק הבית היא גם יצאה בעצם גורם משפיע מאוד, וגם סך זמן הסיור. הוא יצא גורם משפיע. מה שאנחנו רואים כאן, אני יודעת שזה עם הרבה נתונים, זה בעצם אנחנו רואים את ההתפלגות של כל המאפיינים החשובים, של לפי סדר החשיבות, סדר חשיבות פה זה הכי גבוה ופה זה הכי נמוך, באלגוריתם XGBoost. אנחנו רואים שפה יש אחד שהוא יצא קצת יותר מכל השאר, שהוא יצא משמעותית יותר חשוב מכל השאר, זה בעצם הרישיון רכב. על סמך זה אנחנו החלטנו לפצל את הדאטה, אנחנו מבינים שיש פה איזושהי הבחנה בין אנשים שיש להם רישיון רכב לאנשים שאין להם רישיון רכב. אז בעצם החלוקה שעשינו באמת הייתה על סמך הנתונים וגם על סמך בעצם ההתפלגות שראינו בהתחלה שרוב האנשים משתמשים ברכב פרטי ומעט אנשים משתמשים בתחבורה ציבורית, ואנחנו רוצים לאפיין איזה מאפיינים חשובים לכל אחת מהקבוצות. בשביל לגזור מזה פוליסי ו... כל מיני דברים להמשך. אז חילקנו את הנתונים, היו 50,000 רשומות בערך של אנשים עם רישיון ו-33,000 רשומות של אנשים בלי רישיון. כשזה התוצאות שקיבלנו, מה שמעניין לראות עבור כל אחד מהמודלים, ראינו מה התוצאות שיש רישיון או שאין רישיון, מה שמעניין לראות זה השורות האלה האפורות, שהדיוק שלהם יוצא קצת יותר גבוה מאנשים בעצם בלי רישיון רכב. אנשים בלי רישיון רכב, המודלים שלהם יוצאים בדיוק יותר גבוה. הסיבה היא שאנשים עם רישיון רכב ועם רכב זמני לא משנה שאר הפיצ'רים כמו משך הנסיעה וכולי, הם עדיין יבחרו להשתמש ברכב פרטי. ולכן המאפיינים האלה הם פחות משמעותיים והמודל חוזה שם בדיוק קצת יותר נמוך. פה אנחנו רואים בעצם את המאפיינים המשמעותיים שהם מאוד דומים למאפיינים הקודמים. מה שהתווסף פה זה גם הגיל שהוא יצא מאפיין שהוא מאוד משפיע. עוד נתון מעניין, זו דווקא העמודה הזאת של נסיעות שיתופיות בתוך משק הבית, מה שאפשר לראות באופן עקבי בכל המודלים, שבמודלים של אנשים עם רישיון נהיגה זה היה פחות חשוב באופן הגיוני, ולעומת זאת במודלים של אנשים בלי רישיון נהיגה, אז זה יצא בחשיבות מאוד מאוד גבוהה. זה עדיין מחזק את העובדה שאנשים מסתמכים על משק הבית ועל אנשים עם רישיון בתוך משק הבית, ואז בעצם הימצאות של כלי רכב בתוך משק הבית היא עדיין גורם משפיע, וזה גורם לפערים עוד יותר גדולים לאנשים שאין להם רישיון נהיגה, למישהו עם רישיון נהיגה במשק הבית. עוד דבר אחד אני אגיד, נקודה אחרונה, זה שמה אנחנו רוצים לעשות בהמשך. אנחנו רוצים לעבור מבעצם גישה שהיא טכנית, שזה יישום מודלים, לגישה יישומית בפועל, מה אנחנו עושים עם הפיצ'רים האלה ביום-יום, איך אנחנו מכניסים אותם לתוך מערך התחבורה. אז מה שאנחנו בעצם מתכננים לעשות זה להריץ תרחישים היפותטיים, ובעצם להריץ אותם על המודלים המאומנים בשביל לראות איך אנחנו מתעדפים תחבורה ציבורית.
אז תסריט אחד לדוגמה זה רכבים אוטונומיים, אנחנו רוצים להבין איך שימוש ברכבים אוטונומיים השפיע על ההתנהגות נסיעה של האנשים, או אנחנו רוצים לשפר את מדד ההליכתיות, איך בעצם הפיצ'רים יכולים לשפר את מדד ההליכתיות בתוך התחבורה. זהו, תודה רבה לשלומו. הזמן שבו התקבלה ההחלטה? לא. לא, כי אני מבין שאם גם יש את הזמן, אז יכול להיות ההחלטה תהיה שונה, אפילו אם יש לך רישיון רכב ברכב הכי מפואר, כי יכול להיות שיש כל כך, העיר כל כך פקוקה, אבל צריכה לנסוע 2 קילומטר, תעדיפי לקחת קורסינט. זמן יציאה של הנסיעה? זמן נסיעה, כן. לא מתי שנחלט. במרווחים? כן. מה שאני נסעתי יש, אבל אין, אנחנו לא יודעים אותה. יש לי שאלת המשך, אפשר? אז אם יש זמן יציאה, אז אפשר להציב עם ניתונים כמו תאונות בעיר, הצפות, מבול, חמסים. חשבתם ללכת לכיוון הזה? כן, חשבנו גם ללכת לכיוון הזה, זה גם חלק מהשלבים הבאים, להוסיף עוד נתונים, גם של סוציו-אקונומיים. אני סליחה שאני מפרס, צריך לזכור שהנתונים האלה, כל הקהילה של תחבורה פה מכיר, זה מה שנקרא סקר אבן נסיעה, זה סקר שכולם משתמשים בהמשך להצעה היפה של שדי, אנחנו מנסים כל הזמן לשלב בין המודלים, אני אקרא להם קונבנציונליים, למודלים שמנצלים הרבה יותר מידע קיצונית. פייר, אני אגיד לך, מאוד קשה לסקר כזה עם הרבה מאוד מידע, אחר כך לעשות את מה שנקרא בק קסל, לבדוק מה קרה באותו יום, אולי מזג אוויר אפשר, אבל יש דברים נוספים שהם מאוד מאוד קשה לאסוף. אבל המחשבה עכשיו, מה שאתה אומר כרגע, זה במחשבה של מה שנקרא Next Generation Models, שאנחנו רוצים בהחלט לנצל את העובדה שיש היום מידע נאסף מהרבה מאוד מקורות. והחוכמה זה איך לנצל את כל המידע הזה למודלים לפרדיקציה טובה. עוד פעם שאלה אחרונה. בקצרה. כן. ההתרשמות מההרצאה שלך, זה השיטה יחסית ישנה ונבדקת בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית. Random Forest mm-hmm. היא הכי טובה. יש שם תכונות במקמות הראשונים שאני מבין היטב. נכון. האם אתם חושבים ככה? זאת מסקנה מאוד כבדת משקל. אני חושבת שה-Random Forest הוא קצת יותר יציב, יש לו יותר יציבות. ואפשר גם לראות את זה לאורך המודלים. ה-GVOOST הוא איזשהו, כאילו, ג'נריישן, כמה ג'נריישן, כאילו, קדימה על הדבר הזה, כי הוא לא רק עושה, כאילו, משתמש בכמה עצים לעשות רנדומיזציה על הדאטה שלה ולאחד בעצם את כל העצים האלה, אלא הוא גם באמת לוקח את איפה שנכשלנו, איפה שהיה לנו מיס קלאסיפייד, ובעצם נותן שם בוסט בשביל לשפר את זה. בגלל זה הוא גם, הוא פחות ניתן לפרשנות, והפרשנות שלו היא פחות מובנת לנו, כי תמיד ראינו איזושהי מגמה של ה-Decision Tree יחד עם ה-Random Forest, אבל ב-XGBoost המגמה הייתה שונה, היא נבדלה בדרך כלל. אז אני מסכימה, אנחנו כן חושבים להמשיך איתו עוד יותר. אוקיי, תודה רבה, רק אני אגיד, אם זה נקרא שאת מתרגשת, אני רואה משמור מה יהיה כשלא תתרגשי. תודה רבה.